של אנימנט, איש שרבים מכם בטח ובטח מכירים, הוא סוג של סלבס. אחרי ששלחנו את ההזמנה לוובינר אז קיבלנו המון כאלה וואטסאפים, וואו, מה, אילן מברמן מגיע? וזה לא סתם. אילן הוא איש ואגדה עם 30 שנות ניסיון בתעשייה היצרנית, מומחה במפעלי מזון, ולמעשה את התהליך שוולדימיר דיבר עליו הוא לגמרי כי הוא קרה יחד איתו בשיתוף הפעולה. לכן המהפך שקרה בברמן תוך זמן קצר, אילן אחרי זה הרחיב, אני חושבת שהוא הגיע לשם לפני שנה וחצי, מה שהוא הצליח לעשות שם תוך שנה וחצי לא ראינו אצל הרבה לקוחות, ולכן אמרנו שזה המקרה הנכון למעשה שאילן בעצמו יציג את ההצלחה ואיך הוא עשה את זה, מה התהליכים, מה עבד, מה לא, מה היה אפשר לשתף את התובנות שלו. אז אילן, בבקשה, במה שלך. אוקיי, קודם כל שלום לכולם. כמו שוויקטוריה אמרה, שמי אילן חאוצמיד, אני למעשה עם 30 שנות ניסיון בתעשיית המזון, לא במשרדי ייעוץ, לא במכירות, ממש בהארדקור בתעשיית המזון, 15 שנה במחלבות, 15 שנה במאפיות, מה שנקרא תעשייה מסורתית, לואו-טק. אני נמצא פה בעצם שנתיים בקדנציה השנייה שלי, ושחזרתי, למעשה חיפשתי את הכאב הארגוני, או מה הכי משפיע בעצם על התפעול השוטף. וגיליתי שהנקודה הכואבת ביותר היא בעצם התקשורת בין ההחזקה לייצור, לטכנולוגיה, לאיכות. סך הכל התשתיות, למי שמכיר מפעלי מזון, לפחות כאן, לא השקענו יותר מדי ב-20 שנה האחרונות במכונות. הציוד מתיישן, עובדים, כמו שאמר ולדימיר, קשה מאוד למצוא היום עובדי החזקה מיומנים, רתכים, חשמלאים, מכונאים, מאוד קשה למצוא. כוח האדם, אני מאמין שכוח האדם פה והמגזרים השונים הם כמו כוח האדם בתעשיות שלכם. אז למעשה גיליתי כאב ארגוני מאוד חזק של חוסר תקשורת בין הייצור להחזקה. מסתובב בייצור, אומר לי המכונאי, לא, אומר לי הפועל, לא, זה תמיד ככה. לא, בוא, זה כבר שנים ככה. אני אומר לו, למי דיווחת? דיווחתי להחזקה. איפה כתבת? הנה, יש פה חוברת, מחברת, פה כתבתי. הוא טיפל בזה? לא יודע, הוא אמר לי שכן. וכו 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 וכו. ואז הלכתי להחזקה ואמרתי לו, תגיד לי, אמרו לך? כן, הוא התקשר, אבל זה לא היה דחוף, והוא רצה גם את זה ואת זה ואת זה ואת זה, וטיפלתי בזה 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 ולא טיפלתי בזה. ובסוף גילינו שהדברים, כמו שאתם יודעים, מה שבאמת משפיע ועוצר קו ייצור ואין מוצר, וואלה, כולם מטפלים. אבל מה שבקשות של אנשי ייצור, שיותר משפיעות על הטווח הרחוק, כמו שיפור תפוקה, כמו נוחות למפעיל, תמיד בסוף הופכים להיות בריבוע, כמו שאני קורא לזה, חשוב ולא דחוף. כולם מכירים את הדחוף וחשוב, את החשוב ולא דחוף וכו'. ואז גיליתי גם המון, באתי אליו ואמרתי, הוא אומר לי, תמיד המכונה ככה, אני הולך לראות מתי הייתה שוב, לא זוכר, אבל תמיד זה ככה. ואז גיליתי שאין תפסים ואין תיעוד, וכל הזמן אנחנו בעצם רצים אחרי עצמנו ומטפלים בהחזקות שבר. ניסיתי לראות את התוכנית החזקה מונעת, לא מצאתי, כי הם כל הזמן היו עסוקים בהחזקת שבר. רציתי לראות מה טיפלת, מי טיפל בכלל? אתם יודעים, בסוף יש כמו בכל מפעל, יש פה איזה 15 אנשי החזקה, אמרתי, וואלה, מי מטפל בסוף מכל ה-15? אני מאמין שגם אצלכם אתם מגלים שבסוף רוב המשימות נופלות על 2-3 עובדי החזקה בכירים, וכל השאר פחות. פתאום היה חסר חלק חילוף, היה צריך חלק. וואלה, איפה הרשימת חלקי חילוף? אתם יודעים, התחילו ביקורות, יש פה איזו ויש פה הסה וכל התקנים. ולקוחות, ואתה גם רוצה לראות ציוד קריטי, כמו גלאי מתכות, כמו טמפרטורות, כמו פילטרים, מה שנקרא נקודות CCP. איפה זה מתועד כל הטיפול? הכל על ניירות, הכל בקלסרים. מהון להון, באחד הסמינרים, אני חושב, בנושא בכלל רובוטיקה או חדשנות, פגשתי את ולדימיר, הייתי עם המנכ"ל שלי, פגשנו את ולדימיר, וואלה, נדלקנו. ובואו תראו מה אנחנו התחלנו לעשות פה. ולדימיר הגיע לפה, הראה לנו את המערכת,
הוקסמנו, ובגלל שהייתי חדש פה אחרי קדנציה מחוץ למאפייה של כמה שנים, נהניתי את האמת מרוח גבית של המנכ"ל, ואמרתי וואלה, זה הפרויקט שלנו, זה יהיה הפרויקט מגדלור לשנת 24. כאמור, הגעתי לפה בנובמבר 23, ואמרנו זה יהיה הפרויקט מגדלור שלנו לשנת 24, להטמיע את המערכת. קודם כל עברנו מכונה, וסימנו את ה-QR שלה, כמו שאתם רואים פה בתמונה. ממש יש לי מחברת עם כל ה-QRים של כל המכונות, וכל מכונה ומכונה מסומנת. פרויקט כזה באמת עם המון דגש, נחישות ומחויבות, לוקח שבועיים של איש החזקה שהולך ומתעד מכונה. לאחר מכן הגדרנו בעלי תפקידים שרשאים לדווח על התקלה. כלומר, אחראי קווים, מנהלי משמרת, מנהלי ייצור, אנשי הבטחת איכות, טכנולוגים, מנהל המפעל וכו'. כולם הגדרנו מי יכול להשתמש. אפשר להעביר שקף, תראו הלאה. ואז עשינו פה משהו שזה מאוד חשוב, וזה היה ממש בגיבוי ההנהלה, ולימדנו את העובדים איך סורקים QR. הרי בעצם לכל עובד יש סמארטפון, אם זה טוב או לא טוב זה נושא לדיון אחר, אבל כל עובד נמצא במפעל עם סמארטפון, והורדנו לו את האפליקציה, ואמרנו מעכשיו אתה מדווח רק עם הסמארטפון, פשוט הולך, סורק את ה-QR, ועובד. וקיבלנו גם גיבוי מהמנכ"ל, לעצור כל שיחת טלפון, כלומר, זו החלטה מאוד אמיצה, שאנשי החזקה הונחו שאם עובד ייצור, מנהל משמרת, מפעיל קו, מתקשר אליך ומדווח לך בטלפון בוא דחוף, אתה לא בא. זו החלטה אמיצה, עולה כסף, אתם תכף תראו, אבל וואלה, עובדת. אוקיי? עכשיו, למעשה, אחרי שכל עובד סורק בסמארטפון את התקלה, התקלות מגיעות אליי, למנהל החזקה, למנהל הייצור. אנחנו בעצם כל בוקר מקבלים קובץ PDF עם כל התקלות שהיו ב-24 שעות האחרונות. כמובן לא תקלה שהשביתה. תקלה שהשביתה אין מה להתווכח, מטפלים בה ישר, מה שמשבית קו ואין מוצר בשוק. ולאחר אנחנו עוברים על זה כל בוקר ב7:30 בבוקר, רואים את כל התקלות. תאמינו לי, בהתחלה היו 500 תקלות. גם העובדים התלהבו, גם הראינו להם שאם הם מדווחים מטפלים, לפחות באים אליהם תפרט קצת יותר. וזה עבד יפה. אנחנו הגדרנו את מה שחשוב ודחוף, ומה שחשוב להיום. הכל מתועד. אתם תכף תראו, מנהל ההחזקה מדווח באפליקציה איזה עובד הוא מקצה לטיפול, העובד מטפל, חוזר, מדווח באפליקציה עובד ההחזקה שהוא טיפל. ותסתכלו פה, יש פה דוגמה, מה שמסומן בעיגול, לקחתי את פורסת לחם מספר 5, מה התקלה? אתם רואים, ויקטוריה, מסך של מכונה לא תקין. נכון. מנהל ההחזקה שלח את האחראי מוחמד אסמר. באיזה שעה דווחה התקלה? אתם רואים, נכון? 6:19, מסומן פה בעיגול מקווקו. נכון. מי דיווח? מנהל המשמרת, ססי מזרחי. אנחנו רואים אחר כך בדיוק שב-6:19 דווחה התקלה, אותו מכונאי, מר מוחמד אסמר, סגר אותה ב-9:37, במקרה אין גם שעות השבתה. למה אין שעות השבתה? כי באותו בוקר באמת פורסת הלחם, מספר 5 לא הייתה צריכה לעבוד, לא השבתנו מכונה. הוא מתאר גם מה הוא עשה, מסך של מכונה לא תקין, הוא מתרגם מה הוא עשה, והכל מתועד. אוקיי, אתם רואים פה מתי התקלה נפתחה ראיתם, מתי התקלה נסגרה ראיתם, והכל מתועד. בעצם את כל ה-QRים מיפינו את כל מחלקות הייצור. בכל זאת המאפייה יש בה מאפיית ברמן מכילה 700 עובדים. בכל זאת יש מספר קומות למאפייה, מספר מחלקות, ומיפינו, כמו שוולדימיר הראה לכם בהתחלה, את אולם הייצור, את מחלקת לחם הארץ, כל קו וקו, והנה דוגמה של מחלקת הפריסה, כמו הדוגמה שהבאתי. כשאנחנו בעצם נכנסים למפה של מחלקת פריסה, כל מכונות האריזה, הפורסות, כ9 במספר, נמצאות שם, אוקיי? אתה נכנס למחלקת הפריסה, אתה בוחר את פורסת לחם מספר 5, רואים את זה פה בעיגול. כשאתה נכנס לפורסת לחם מספר 5, אנחנו רואים את כל ההיסטוריה שלה, הכל מתועד, אי אפשר למחוק. הכל מתועד. אתם רואים בדיוק מתי הייתה פעם קודמת התקלה ומתי עכשיו.
ואז כשאני מסתובב באולמות הייצור, המפעיל כבר לא יכול להגיד לי, זה תמיד ככה, זה תמיד, כבר דיווחתי על זה 100 פעם, לא מתייחסים, וכולי וכולי וכולי. אז הייתה עבודה מאוד שזיפית בהתחלה לסמן הכל, הייתה עבודה עם המון נחישות, התמדה וגיבוי של כולנו, החל מהמנכ"ל עד אחרון העובדים, כדי באמת להטמיע את זה, אבל וואלה זה עובד, בואו תראו תכף את האפקטיביות שלה. קודם כל, אנחנו רואים היום למשל, את כל התקלות הפתוחות, כן, נפתחו, מי שרואה פה ליד המספר 14, אתם רואים ש383 קריאות נפתחו בחודש, 14 באדום לא טופלו, אבל 383 פחות 14 טיפלו. אתם רואים ש285 תקלות טופלו, בירוק זה מה שטופל בזמן, באדום תקלה שפספסנו, ובצהוב זה מה שאתה צריך לעשות השבוע. זה נותן לנו בסוף יכולת ניתוח איזה מכונה נכנסת הכי הרבה לתקלה. איזה עובד, אם ראיתם קודם מי טיפל, איזה עובד החזקה בסוף באמת מטפל בכל התקלות, וזה כלי שלי, ההחזקה כפופה אליי במפעל, וזה כלי שלי בעצם לבוא ולהגיד בסוף למנהל ההחזקה, בוא, יש לך 15 עובדים, ההקצאה שלך לוקה בחסר, הכל נופל על 3-4 עובדים, ותראה, יש לך עוד כמעט 10 עובדים שלא עושים כלום, או לפחות אם הם עושים, למה אתה לא מתעד את זה? אז זה נותן לי גם יכולת ניהול של העובדים שלי, וזה נותן לי גם יכולת ניהול איזה מכונה יותר אמינה ואיזה מכונה פחות אמינה. אם תסתכלו פה, רגע, לא, בשקף הקודם, אנחנו יכולים ממש לנתח את ה-mean time between failure, את ה-MTBF, ואנחנו רואים ככל שהזמן בין תקלות ארוך יותר, המכונה אמינה יותר, וזה המון קשור להחזקה מונעת. שתי הליקויים הגדולים בהתחלה שגיליתי זה א', המון תקלות שהשפיעו על פחתים בתהליך הייצור, ופחתים זה כסף, והמון חוסר דיווח, והמון כל הזמן רצים ומטפלים בהחזקת שבר, כל הזמן מטפלים בדברים שלא עובדים. המטרה שלי הייתה עם ולדימיר, להפוך יותר ויותר להחזקה מונעת, ככל שנטפל יותר בהחזקה מונעת, הציוד יעבוד יותר טוב, ולא יפתיע אותי, ויתקע לי במהלך היממה. ושתיים, אני יכול פשוט לשלוט ולראות את כל המשימות וכל ההיסטוריה של כל מכונה ומכונה, ואפשר לעבור רגע לשקף הבא, ואנחנו בעצם, אנחנו בסיכום החודשי שלנו, אפשר כבר לעבור עוד שקף, כמו שכל מפעל מנתח את התלונות לקוחות, ומנתח את המוצרים המעוכבים, ומנתח את המוצרים הפסולים, ומנתח אירועי מזון, הוספנו כמו שראיתם, שקף של נתוני החזקה. הנה בחודש יולי היו לנו 89 תקלות שנפתחו על ידי העובדים, אני מזכיר לכם שזה כבר כמעט 1.5 שנה מהתחלת ההטמעה. 88 תקלות החזקה דווחו וטופלו על ידי החזקה, שלא סתם המכונאי סגר, למעשה מנהל הייצור שפתח את התקלה, הוא זה שסוגר את התקלה, וזה משהו שאנחנו הוספנו פה ואני בהחלט ממליץ עליו. מי שפותח את התקלה הוא גם סוגר את התקלה. אם אני מזמין אינסטלטור הביתה, אני משלם לו אחרי שאני אישרתי לו שעבודה תקנית, ולא שהוא אמר לי אשתי, הכל בסדר, תביא את הכסף. בסדר? אז נורא היה חשוב לי שזה כולל אישור של מנהל הייצור או מנהל הפריסה שפתח. מתוך ה-89 תקלה אחת לא טיפלנו, אין לנו חלק חילוף של גלילים. מה עוד עשינו? אנחנו רצינו לראות מגמה שכל פעם אנחנו הופכים יותר ויותר להחזקה מונעת ופחות החזקה שבר. ואם תסתכלו כבר בחודש יולי, 102 טיפולי החזקה מתועדים, החזקה מונעת. כבר עברנו את מספר התקלות בהחזקת שבר, שזה היה אחד היעדים שלנו. טיפולי החזקה זה טיפול חצי שנתי של קיולים, של מקררים, של חדרי תפיחה, של תנורים וכו'. יש לנו גם טיפול חודשי בתנורים, טיפולים שבועיים. זה עבודה לשבת ולהכניס, זה לקחנו 3 חודשים, בעצם בחודש נובמבר, דצמבר וינואר, אתם יודעים מה, גם פברואר 24, לאחר מכן ההטמעה, ומאז זה רץ בשוטף. אם תעברו רגע לשקף הבא, תראו גם מה שעשינו, אנחנו בעצם צמצמנו את הפסילות. היה לנו ממש פסילות מתועדות עם כסף, וצמצמנו את הפסילות בשנת 24 עד 25, רק עד חודש יולי כבר ב-37%, לא רוצה לפתוח פה, נשאר עוד חודש וחצי, אבל זה אמור להגיע בסוף ל-45%, והפכנו את החזקת השבר להחזקה מונעת.
זה בגדול. שקף הבא. אילן, המון המון תודה. כן, עוד מעט אני גם רק רוצה להגיד אנחנו, עוד משהו לפני מי אחריי? נעמה, איזה כיף. נעמה, אה, מישהו שאתה מכיר במקרה. נכון, כן, היינו פה מאוד מחויבים לתהליך, זה בעצם, אמרתי לכם, נהניתי מאיזה רוח גבית, כי חזרתי לפה אחרי הפסקה של כמה שנים בתעשייה אחרת, ואני לא יודע, כולנו עסוקים ביום יום עם מיליון דברים, מוצר שלא הגיע, אספקה שלא סופקה, תקלה שהשביתה אותנו, מיליון בלת"מים, מי שעובד בתעשייה יודע, יש לי פה שלט, לא רואים אותו בתמונה, כל יום מלחמה חדשה. ואני בעצם הייתי מאוד מחויב ונחוש יחד עם הצוות שלי להטמיע את זה. אבל בהחלט אני נעזרתי בעבר עם חברת שר בהמון פרויקטים אחרים של הטמעת הסאפ ועוד כל מיני תקני מזון ורגולציה, ובהחלט למפעלים שאין את הצוות או מישהו לא, אתם לא יכולים להקצות מישהו שהוא ממוקד באמת למשימה הזו למספר חודשים, אפשר בהחלט להתייעץ עם חברות ייעוץ, בכיף. אילן, המון המון תודה על הזמן שלך, אנחנו יודעים שזה יקר, אני יודעת שעשית את זה מתוך ההבנה שהידע למעשה ואת התהליך שאתה עובר זה למעשה נכס, שממש חשוב לשתף את זה עם אנשי תעשייה נוספים, כי מה שקורה אצלך במפעל זה לא רק אצלך, בעצם עצם השיתוף זה נותן אפשרות גם למפעלים אחרים או לארגונים עתירי ציוד לחשב את המסלול מחדש, ולבחון איך עושים את הדבר נכון, על מה להשקיע את המאמץ ב-2026, איך עושים את זה נכון, בעזרת איזה כלים ומי הגורמים שיכולים לעזור בדרך. רגע לגבי אחד, עוד דקה אחת, שאלו כן, אותי פה כמה כסף חסכנו, אתם שמתם את התקציר, אני לא יודע אם רואים את זה פה, אפשר לראות במצלמה? אבל רואים את רואים. הגרפים, ואנחנו עשינו פשוט מדי חודש בחודשו את עלות הפחתים, וראינו מדי חודש בחודשו כמה כסף חסכנו מדי חודש, רק בגלל שאפיינו שמכונה מסוימת נכנסה לתקלה, החלטנו להזמין חברה חיצונית כדי לטפל בה, ונכון, נניח החברה החיצונית, אותה חברת החזקה חיצונית שטיפלה במכונה, לקחה 40,000 שקל, הוכחנו שהחזרנו את 40,000 שקל תוך חודשיים. יפה, והכל מדיד לגמרי מאוד מדיד, והנושא של מדדים, ואנחנו בעצם עוברים על זה, כמו שראיתם, מדי חודש בחודשו. בהחלט, בהחלט נעשית עבודה נהדרת בברמן, ואני בכלל לא מופתעת שהמספרים הם למעשה עומדים מאחורי העבודה הקשה שאתם עושים, כי זה פשוט משתלם, גם מבחינה כספית, גם מבחינה תפעולית ומכל בחינה נוספת.